שנה שעברה באירוויזיון, הביאו אותי, אוקיי? והורידו אותי על מציפור מעופפת, נכון. והתנפחתי בגובה של 10 מטר, והשנה, כשהם הראו את הקליפ של כל הזוכים מכל השנים, הם הורידו אותי. עכשיו, רק לפני שנה, הם השכיבו גם חתיכת סכום כדי להרים אותי באוויר ולעשות ממני נאמבר מטורף. הערכה אליי במיתולוגיה הזאת של האירוויזיון היא כזאת, היא גדולה. וברגע אחד אתה נמחק. שלום נטע ברזילי. שלום רוני קורבן. איזה כיף, אף פעם לא באמת ישבנו לשיחה. זה כאילו תמיד היה חלום שלי, כי יש משהו, אמרתי לך גם לפני, אבל יש משהו בך וברגישות ובפתיחות הרגשית שלך, שיש הזדמנות כאילו להגיע איתך לשיחה שהיא מאוד מאוד מרגשת. זה תמיד מפריע לי, המגננה הזאת שאתה שם מול מראיין, כי יכול לעשות לך משהו רע בסוף. כי הוא יכול לעשות לך משהו רע, והכוונות שלך כאלה טהורות, וזה כל כך ניכר. איך תדעת, לא מכירה אותי. אין מה לעשות, אין מה לעשות, זה מרגישים את זה, וזהו. אם אני אתחיל להגיד לך כמה אני אוהב ומעריך ומתרגש מדברים שאת עושה ומי שאת, זה יכול למלא את כל התוכנית. רק סיפרתי לך לפני שבכינוסים משפחתיים, יש לי אחות שהיא גם שמנמנה, רגעי השיא זה שאנחנו מוצאים את הגרוב שלנו לצלילי השירים שלך, מחככים קטנים וכזה. טוב, נגיד שאנחנו על האור בקצה, זה פודקאסט חדש מבית אביחי, שמנסה לדבר על כאב והחלמה בתקופה המשוגעת שאנחנו חיים בה. יש גם הומור כמו שראיתם, תכף תהיה גם גלידה. 7 באוקטובר הציף אצל כולנו לא מעט התמודדויות, זיכרונות, טריגרים, ואני אנסה פה ללמוד קצת מאיך את עברת את התקופה הזאת, התהליך שעבר עלייך, הגרף של ההתמודדות. 7 באוקטובר, איפה את? אני עומדת לשחרר שיר על הבמה עם ברונו מרס. נכון, הוא... בפארק הירקון. לשחרר שיר? כן, עומדת לחמם את ברונו, ומצלמת קליפ על הבמה, לשיר שכתבתי עם הכותב שירים של מיילי סיירוס. הלוק היה מוכן, הכל היה זה, חזרות, צלמים על הבמה, כאילו הכל היה אמור, הייתי אמורה להזניק את האלבום שלי באנגלית, אלבום של שירים לא רלוונטיים, לצערי, לא בקונטקסט הזה. וואו. יש לי שיר שם שנקרא ברבי מאנסטר טראק. איך אתה מוציא את זה עכשיו? כאילו, וזה שיר מדהים, זה שיר מעולה. אני כבר רוצה לראות את הקליפ, זאת אומרת. אתה לא יכול. וזאת אמת מבאסת, אבל היא לא מבאסת כמו האמת של המציאות שאנחנו חיים בה, שהיא טרגדיה מתמשכת ומטורפת ועצובה, שאין שליטה עליה. מה קרה לך בימים הראשונים? אף אחד מאיתנו לא יקל. קיבלתי כל מיני הודעות מחברים שלי, הנה הלך לך ברונו, אמרנו, כאילו כזה, כל השאלה בכלל בשעות הראשונות זה, אם יהיה ברונו או לא יהיה ברונו, כי לא תפסנו את גודל האירוע. ואז כשזה התחיל להתפתח ולהתפתח יותר, זה נכנסנו עוד יותר ועוד יותר להלם וחושך. בוקר למחרת כבר הייתי בבית של ההורים שלי, עם אבא שלי באוטו, ממלאים עגלה מלאה בבקבוקי מים, ומסיעים את זה לבסיס. וואו. כאילו זה היה כזה 24 שעות אחרי, זה מה שעושים. כאילו זה גמישות מחשבתית מאוד מהירה, של כולם. אני, כאילו 7 לאוקטובר, כבר ישנתי בבית של ההורים, וישנו כולנו ביחד. כאילו שמנו מזרונים בסלון, והיינו אני, אחי הקטן, אמא שלי ואבא שלי ואח שלי והילד שלו ואשתו, כולנו שמנו מזרונים על הרצפה בסלון וישנו ביחד מהפחד. מדהים. אני כל כך מבין אותך, אני כל הזמן רוצה ללכת לישון אצל אמא שלי, עדיין. וכמה מהר את הולכת ככה בתור נטע לפגוש ניצולים, מפונים? הכי מהר בעולם. שזה לא הפחיד אותך? 2-3.
כשהבנתי שיש ילדים בסיטואציה של מלון, הבנתי שהילדים צריכים כרגע איזושהי תחושת נורמליות, כדי שההורים יוכלו להקל, או שיהיה להם רגע זמן. כאילו ידעתי שאני באה לעשות את זה נטו כמשמרת בייביסיטר. תני איזה דוגמה לאיזה ילד או ילדה שנשארו איתך. כשהיינו במלון של בארי, נסענו לים המלח עם הנגנים לעשות את הדבר. אתה רואה את הלובי הזה שכאילו באמת, ממש לרגעים הוא נראה כמו לובי רגיל, מלא אנשים ומלא ילדים וממש כמו בחופשה. ואני מצאה את השירים ויושבות סביבי מעגל של ילדות, ואני יושבת איתם עם המיקרופון, הסיטואציה שיש בידורית ויש זה, ואני יושבת עם גיטרה ושרה להם, והם רואות את הציפורניים שלי שנשארו לי מההכנות לפארק הירקון, אני כאילו בסיטואציה המטורפת הזאת עם ציפורני מפלצת ובלי פור, זה הכל נורא מוזר, ושרה, פשוט שרה, לא יודעת משהו אחר. ודווקא כשאני מקפלת את הכבלים, באה אליי אישה מבוגרת, ועם עיניים מזוגגות, והיא החזיקה לי את הידיים ואמרה לי, אני עכשיו קיבלתי הודעה על הבת שלי, ולא חשבתי שמשהו יגרום לי להפסיק להתעסק בהודעות שאני צריכה לשלוח. ופתאום שמעתי אותך שרה, ועצרתי, ונהניתי, ואת מדהימה. ולרגע לא הייתי שם. ותודה על זה. וואו. ממש, כאילו, חיבקתי אותה חזק. לא הבנתי מה היא אמרה לי. ואז כשבאתי לצאת מהמלון, עם המזוודות של הציוד, אז ביציאה היה שולחן משוגע עם מלא מלא נרות נשמה. ואתה לא מבין כאילו אתה לא מצליח להקל את הגודל של הטרגדיה שהקהילה הזאת עברה. איך קמים מדבר כזה? והבנתי באותו רגע שאני פשוט זה מה שאני צריכה להמשיך ולעשות בשביל קודם כל את מאוד מתוקה. את יודעת, כשפרצה המלחמה אז הכל בוטל. את בטח חווית את זה מיד, היומן פתאום המלא מתרוקן, אני מופיע, עושה הרצאות, ואז פתאום בדצמבר הכל חזר, כאילו, ואני פתאום הייתי צריך לעמוד מול הלוז שלי מלפני המלחמה, והוא היה לחלוטין נראה לי לא קשור למציאות, ואז באתי בפעם הראשונה, אמרתי מי יבוא עכשיו, הייתי צריך להנחות איזה משהו עם דניאלה לונדון דקל בבית ציוני אמריקה, אמרתי מי יבוא, העולם היה מפוצץ עד אפס מקום, ואני ראיתי, וזה היה לי קשה, כמה הם רוצים שאני ודניאלה נהיה כמו, נתפקד ונהיה סבבה, כי אם אנחנו נראים כמו לפני, אז אולי אפשר לשעתיים. עכשיו בטח אצלך זה הרבה הרבה יותר קיצוני, כאילו. כן. הדיסוננס הזה בטח בהתחלה, כשחזרת להופיע בין הקהל שכל כך רוצה להשתחרר דרכך, לבין זה שאולי אין לך כמעט שום אנרגיה. פעם ראשונה שהופעתי, זה היה, אני חושבת, 5 חודשים אחרי. אני מתלבשת אחרת. פעם הראשונה ששמתי, נגיד, מכוך מנצנץ, הייתה כשאימא של פולינה ביקשה ממני. סליחה, פולינה אימא של רייצ'ל. רייצ'ל היא ילדה שנהרגה בנובה, והיא ביקשה ממני, כי הייתה ילדה נוצצת ומדהימה, לבוא להופיע בהזכרה שלה, נוצצת כנטה. ואני זוכרת שקשרתי את המכוך ואני בוכה. מישהו חונק אותי עם מכוך ואני בוכה. יואו. זה היה כאילו, אני מסתכלת היום על הארון שלי, ואני כזה, מה אני אעשה עם זה? אני מדמיין ארון מטורף, עם כמויות נצנצים וחדי קרן. יש סיפור מצחיק שאני תמיד מספר, יש לי מנקה שהוא לא ישראלי, והוא לא מכיר אותי, והוא נכנס לי לארון, הוא אומר לי, excuse me, are you a clown?
ואמרתי לו, סוג של... את יודעת, רגע אחד שנשאר לי בראש מהתחקיר, כל מה שקראתי, זה דווקא הרגע של המתקפה של הטילים האיראנים, כן? שמבחינתי זה היה, אני הייתי על סף להתעלף, כן? ברחתי להרי ירושלים, כי אומרים ששם יפלו פחות טילים, חבר אמר לי, צרחתי לאשתי שתבוא מתל אביב עם הילדים, לא ישנתי כל הלילה, אוקיי. גם היה משהו בעניין הזה שידעת שזה הולך לקרות, כן? זה בדיוק כמו בכל הסרטים האלה של סרטי אפוקליפסה, סרטי סוף העולם, שכאילו אתה רואה את השדר בחדשות, פשוט שומר על העמדה שלו כמו הנגנים בטיטניק, שכאילו נשארים כדי לנגן לאנשים כשהספינה שוקעת. העולם הולך לחרב, כאילו האסטרואיד יפגע בכדור, זה ממש, זה הרגיש ככה. עכשיו, אני ברגע הזה, הייתה מסיבת יום הולדת לחברה, והיינו אצלה, ופתאום כזה, לא היה נעים, ואתה יודע, ושולחן, ויש עוגה, וזה, כולם הולכים הביתה, ואני לקחתי מונית מתל אביב להוד השרון, כדי להיות עם ההורים שלי, ובדרך, עברנו בבני ברק, ואני אומרת לנהג, תעצור, עוצרת ליד קיוסק, קונה, ארטיק קראנץ', ארטיק אוריאו, טאפו צ'יפס, מה עוד היה שם? ואני ידעתי שמה שאני הולך לקרות עכשיו, שאני הולכת לאכול את הכל במונית. אם כבר העולם נחרב. אוקיי, אם העולם נחרב, אני רוצה סוכר ומלא, אוקיי? ואני נכנסת למונית, והנהג שומע את העטיפות עכשיו, זה חושך, זה לילה, והוא אומר לי, את רוצה שאני אדליק תחת את האור? ואני אומרת לו, לא. אני לא צריכה אור ברגע הזה. את יודעת, אמרת לפני זה מילה מאוד מאוד חזקה שעוברת לי בראש כל הזמן, הטיטניק, כאילו אנחנו מנגנים על הטיטניק, זה, וזה כאילו מצחיק, אבל בעצם זה לא. את מרגישה שאנחנו על הטיטניק? זה מאוד קשה לדבר על זה בלי לפקות. נכון. זה באמת מאוד קשה לראות את האלימות שגואה בתוכנו. כבני אדם. השחור הזה שרואים בעיניים כשאתה נכנס לריב או כשאתה כועס, אני מרגישה שזה, אנחנו כולנו, תחזיק אותי. לא רואים בעיניים, כן. כאילו, אני מרגישה שכולנו כל הזמן מאז ככה. אני הרבה מרגישה שיש פה רעיונות טובים מאוד שנהרסים. רעיונות של חופש ושל אהבה ושל באמת חברה מדהימה, לעם מדהים, אתה יודע, אני כל כך הרבה שנים כאילו נהניתי ורציתי לייצג את המדינה, וזה מאוד קשה עכשיו. כשאלה אנשים שיושבים ומנהלים אותה לכדי הרס מוחלט, זה קשה. את יודעת, אני אתמול ישבתי עם חבר, כן, הוא קולנוען, ודיברנו בדיוק על זה, על חוסר האונים הזה, כל אחד רצות בראש כל האפשרויות, אנשים קונים בתים בקפריסין, אנשים מוצאים דרכונים זרים, את בטח יש לך מיליון אפשרויות, והוא יצא סרט שלו עכשיו בפריז, והוא אמר, הייתי 3 שבועות בפריז. אני כל כך אוהב לרדת בברמודה פה בבן גוריון, זה מה שאני אוהב, ישבנו בקפיטריה באוניברסיטת תל אביב. והתחושה הזאת שאת כל כך אוהב את המקום הזה, נכון? אי אפשר, אני מפה, אני לא מאושרת בשום מקום אחר, כאילו, זה בדיוק מה שרציתי לשאול אותך, כמה זה חוסר ברירה או בחירה. זה המצב, זה אני מפה, זה המון דברים שאתה מגלה על עצמך אחרי 7 באוקטובר. כן. נכון? עד כמה אתה מפה, עד כמה... כן. לא, זה תמיד היה ברור לי שאני מאוד מאוד מפה. זה היה ברור לי שאני יוצרת בינלאומית, שעושה מוזיקה כישראלית בינלאומית. ועכשיו, כשמאוד קשה להיות ישראלית בינלאומית, אז אני ישראלית. השאלה מה אנחנו יכולים לעשות היא
כאילו, אתה יודע, בהתחלה היה לי תחושות כאלה של כזה, טוב, מישהו צריך לנעול את המדינה, מישהו צריך לסגור את הדלת, אבל ברמת האין יוצא ואין בה, רק אומנות ישראלית, רק תבואה ישראלית, רק חקלאות ישראלית, אז מה, אז לא נצרוך עגבניות, כאילו, מה קרה? כאילו, עכשיו, את המחשבה הזאת לקחתי ואמרתי, אני מעבירה את עצמי לפחות כרגע, מעשייה שהיא לחלוטין באנגלית, לעשייה שהיא לחלוטין בעברית. שזה מדהים. וזה כאילו מוב גם טבעי, כי גם לא רציתי לדבר עם העולם, הייתה תחושה שהוא לא מבין מה אנחנו עוברים. זהו, אמרת קודם על העניין הזה של העולם שלא מבין וסוגר דלתות, במקרה שלך, וראיתי על הפנים שלך כמה במקרה שלך זה כמעט אולי אישי, כי את נציגה כל כך גדולה שלנו בעולם, זה משהו שהרגש באופן אישי? בוודאי. אפילו לפני 7 באוקטובר, הייתה לי הופעה במצעד הגאווה של מלטה. ופתאום אני מתחילה לקבל הודעות, You're not welcome, please don't come here, כאילו, לפני 7 כן, באוקטובר. זה היה הופעה אני חושבת, ספטמבר כזה. חלק מהטור האירופאי שלי, סיימתי אותו במצעד הגאווה של מלטה. והתרגשתי נורא, והייתי בסמלה נוצצת, והלוק היה מטורף, והודעתי לשגרירות הישראלית, תשמעו, כאילו, קיבלתי כמה הודעות, יש מצב אולי תשלחו איזה מאבטח, כי אני אף פעם לא חושבת, כאילו, אני חושבת שאני לא, מעבר לעובדה שאני ישראלית, אני לא קשורה לפוליטיקה, אני בן אדם, ואני יוצרת מוזיקה, ואני עושה מוזיקה שהיא אפוליטית, והיא לא קשורה לדבר הזה. היום אני מרגישה שיש לי הרבה אחריות להבין את הדבר הזה, אבל אז לא. אולי פה החטא. אבל אני, בסופו של דבר כדור דיסקו שעולה על הבמה, כאילו, ובא להרים. מה הקשר בין זה לבין זה? ואני עולה על הבמה, וברגע שהם מכריזים נטע ברזילי, עולה חומה של דגלי פלסטין, כאילו זה היה איזה 30 איש שהסתדרו בשורה בתוך הקהל, עכשיו זה היה קהל של הרבה אנשים, אבל אתה יודע, בסופו של דבר זה היה 30 איש, אבל הם היו חומה, הם הסתדרו יפה, והם מרימים את הדגלים, ואתה פתאום מופיע מול חומה, כאילו, ואני רואה את זה קורה, ואני לא מאמינה, אני מתחילה לפקוט. וואו, על הבמה? מאחורי הקלעים, ואני מתחילה להגיד להפקה, תמחקו את זה, כאילו, אני לא יכולה לעלות, כאילו, מה אני אעשה? אני ממש בוכה, אני עם המחוך ועם הפוני ועם הנצנצים, עומדת שם, שנייה לפני שידור טלוויזיוני, פוחדת באמת. כאילו, אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי, עד עדן גולן באירוויזיון עכשיו, כן? שזה היה, אני באמת, כאילו, אני חוויתי 40 איש בתוך קהל, שצורכים לך בתוך כדי שאת שרה, אבל מה שהיא חוותה, אני באמת, רק נותר לעמוד ולהריץ את זה. בטח אמרת לעצמך, אם שאלת עצמך מה היית עומדת בזה? אני לא הייתי עומדת בזה. חד משמעית לא הייתי עומדת בזה. כי אני באמת מאמינה שהכוונות שלי והמהות שלי בעולם, והמהות של מוזיקה באופן כללי, היא לקרב ולהביא אור ולשפוך אור איפה שיש חושך. אני לא רוצה להאמין שאני חושך. כאילו, זה לא נכון. את לא חושך. אני לא חושך. אבל תארת את זה כל כך יפה, אמרת שהמחשבה היא התמימה, אני כדור דיסקו, אני הפוליטית, זה ההם בממשלה של ישראל, עושים כל מיני דברים, ואת אומרת, לחשוב את זה היה חטא, כאילו עברתי עם זה תהליך. למה? גם אני לא אדם מאוד פוליטי, אני שואל את השאלות האלה על עצמי, וגם אני עברתי תהליך. למה? כי אין לנו ברירה, כי אם אנחנו חיים בארץ הספציפית הזאת, בתוך מה שקורה, אז אנחנו בהכרח פוליטיים? זו שאלה מדהימה.
והתשובה עליה היא לא חד משמעית, זה ממש תלוי ביום, אבל מבחינת העולם, כן, זה מאוד מורכב. העולם לא ער למורכבות שיש. נגיד, יש לי חברים שקוראים להם סוניה ואיליץ', והם חלק מהרכב שנקרא ליטל ביג. ליטל ביג זה אחד ההרכבים הגדולים ביותר ברוסיה. יש להם 500 מיליון צפיות לוידאו, זה כאילו להקה בסדר גודל מטורף ברוסיה. ברגע שהתחילה המלחמה ברוסיה, הם עזבו את רוסיה, ואמרו, כאילו, פרסמו באינסטגרם שלהם, Stop the War. הם גורשו מהמדינה שלהם, והם לא מורשים לחזור אליה. תשמע, זה ויתור ענקי. אבל גם זה לא גרם לעולם לאהוב אותם, כביכול. כאילו, זה פשוט to stand with the right side of history. יש אנשים חברויות שנוצרו לך בעולם, או קשרים שהתהפכו עלייך? שחסמו אותך פתאום? שנה שעברה באירוויזיון, הביאו אותי, אוקיי? והורידו אותי על מציפור מעופפת, נכון. והתנפחתי בגובה של 10 מטר, והשנה, כשהם הראו את הקליפ של כל הזוכים מכל השנים, הם הורידו אותי. עכשיו, רק לפני שנה, הם השכיבו גם חתיכת סכום, כדי להרים אותי באוויר ולעשות ממני נאמבר מטורף. הערכה אליי במיתולוגיה הזאת של האירוויזיון היא כזאת, היא גדולה. וברגע אחד אתה נמחק. ויצא לך מאז 7 באוקטובר להופיע בחול או לא? יצא לי להופיע בכנס לסטודנטים יהודים שעוברים אנטישמיות, של כל ה-Ivy Leagues, של סטנפורד, של הרווארד. וכשהגענו למלון שם, עמדתי עם אבשלום בצ'קין, אבשלום זה המפיק המוזיקלי השותף שלי, ואז שאלו אותו, where are you from? ואז הוא אומר, I'm from Israel, ואז היא אומרת לו, are you a good Israeli or a bad Israeli? וואו. וכמובן שעליתי למעלה ואכלתי את כל המיני בר, אחרי הרגע הזה, כאילו מהפחד. עכשיו, אף אחד לא מבין מה זה אומר לחיות כאן. אף אחד לא יודע מה זה לשרת בצבא, מה זה כאילו, מה זה לפחד לאבד חברים, מה זה לאבד חברים, מה זה לאבד כאילו, שכל האקזיסטנס שלך, אתה כל הזמן, הוא כל הזמן מוטל בספק. אין להם תודעה כזאת. אנחנו חיים תודעה אחרת, לחלוטין. ואני חייבת להיות, כשאומרים לי דבר כזה, להיות בחמלה כלפי זה. כי אחרת אני לא אהיה בתקשורת עם העולם. שזה קצת מה שקרה לי, הייתי מאוד, מאוד מאוד סגורה. אז את תיארת קודם גם את ההתקרבות שלך פתאום אל העברית. החל מהרגע שזה קרה, רציתי אני בן אדם שנורא אוהב את החיים שלו מאוד מאוד במקסימום, מאוד קיצוני. כאילו זה תמיד כאילו מעל 130 BPM בטרקים, זה תמיד כאילו הקוורקנס הזה, המוזרות הזאת שלי, זה אף פעם לא, ואם זה עדין, אז זה עדין באופן שהוא חורק, שהוא שורט את הלב. אני נזכר בשיר שלך המאוד קטן עם התיבת נגינה. קוקו. I wanna change the channel, but I keep losing my remote. It's like my favorite show's on. I can predict your every joke. אז כאילו זה מאוד, אם זה כזה, אז זה מאוד, רציתי להעביר ולשים, וזה הפורטה שלי, אני מרגישה רגשות קיצוניים. ופשוט לא רציתי להרגיש. רציתי מוזיקה מאוד נעימה. כאילו זה מה שהנפש שלי ביקשה. התחלתי לשמוע מלא יעל נעים. יוצרים הם הרבה פעמים אנשים עם אור מאוד דק. אני יודע על עצמי שהגודל, כאילו באופן טבעי רצו לשלוח אותי מיד, את יודעת, המראיין האמפתי, אבל הזוועה והאכזריות והרוע היו כל כך גדולים שאני... לא יכולת. אני עברתי תהליך הפוך, ורגע לפני שהתחלתי, פשוט קרסתי, נכנסתי הביתה, כאילו לא יכולתי לעשות כלום. ואת יודעת, הפודקאסט שלנו, הרעיון שלו הוא באמת על
לדבר על המקומות, על ההקשרים האלה שבין ההתמודדות עם המשבר הלאומי להתמודדות עם המשבר האישי. ומעניין אותי אם היה איזה רגע בכל השבועות, חודשים האלה, שפתאום עולה בך איזה אסוציאציה, או את שואבת כוח בהתמודדות הזאת עם המלחמה, מאיזה משבר שהיה לך כילדה, כנערה, כשהייתי ילדה, אז לא סיפרתי את זה אף פעם. אז גדלתי בניגריה, וחזרנו לארץ כשאח שלי הובחן עם תסמונת אספרגר, והיה צריך לחזור. ואבא שלי נשאר בניגריה. אבא שלי הוא איש מטורף ומוכשר, שאין לו בגרות, כי לא הייתה מודעות פעם לקשב וריכוז ולריטלין וכאלה. והוא איש שהוא מאוד מאוד מוערך בניגריה, והוא הגיע לדרגים מאוד מאוד גבוהים, ובארץ יותר קשה לו, כאילו שם הוא ממנכ"ל, והוא הגיע מאוד רחוק. וכשהייתי ילדה היו לי דלקות חוזרות ונשנות בעיניים, כל פעם שהוא היה הולך. הוא היה חוזר פעם ב3 חודשים, וזה היה מטריף לי את המערכת, כשהוא היה הולך היה לי דלקות עיניים, ומלא רופאים ניסו לפתור את זה. ואז אמא שלי לקחה אותי לפסיכולוגית, והפסיכולוגית אמרה לאמא שלי, תקשיבי, הילדה כאילו רואה את המשפחה כמשפחה מגורשת, זה העניין שהוא לא ברור לה, או שהאבא חוזר, או שכאילו צריך להגדיר את זה מחדש. אמא שלי התקשרה לאבא שלי, אבא שלי חזר לארץ, ונהיה איש עבודה, כאילו, שהיא עבודה סיזיפית, עבודת יום, עבודה בשמש, אבל היה אבא, הוא היה בבית. וכשאני הייתי בת 13, הוא קיבל הצעת עבודה נוספת בניגריה, לפרויקט של 6 חודשים. אני הסתכלתי עליו ואני ידעתי שהוא לא חוזר. שהוא לא יחזור אחרי 6 חודשים. גם לא אחרי 2 וגם לא אחרי 3. הוא נוסע. היו לזה כמה מניעים של הנסיעות שלו, גם כדי לתמוך כלכלית במשפחה, ולאפשר לי באמת, אבא שלי ואמא שלי אפשרו לי בקריירה ובעבודה קשה, את כל מה שיש לי בחיים. כאילו, את העובדה שאני זמרת, אני חייבת את זה לזה שהם אפשרו לי ללמוד מוזיקה. אבל מה שעוד היה שם, זה הגשמה אישית שלו, הייתה מאוד מאוד חשובה, לתחושת הערך העצמי שלו, כאילו להיות בניגריה. וזה לא הבנתי את זה אז. לא הבנתי את זה עד שהיה לי קריירה משלי. והבנתי שאני יכולה והרבה יותר מגשימה את עצמי במקומות אחרים מאשר בארץ. והוא באמת נסע ולא חזר? הוא נסע ולא חזר. ולא הייתה לי שליטה על זה. לא הייתה לי שליטה על זה שהוא, והוא עוד לא הבין. ואמא שלי לא הבינה, אבל אני הבנתי. עכשיו, קרה לי את אותו דבר עם אילן, הבן זוג שלי, שבאמצע הקורונה לא מצא את עצמו בארץ, כאילו הוא איש אמריקאי ומתוק, והוא לא מצא, הוא לא הסתדר בישראל. ואני ראיתי את זה קורה, והוא אמר לי, תוך כדי הקורונה, אני רוצה לנסוע לחודש להורים שלי. ואני הבנתי שהוא לא חוזר. הוא לא חוזר. זאת הייתה האהבה הגדולה הראשונה שלך. כן, היחידה שלי עד היום. וזה היה בדיוק כמו עם אבא שלי. אני ראיתי את זה קורה, ראיתי את התהליך הרגשי מתרחש, ראיתי את זה, והבנתי שהוא לא חוזר. ואני אומרת לו, אתה לא תחזור, והוא לא הבין על מה אני מדברת. אבל ברגע שהוא הגיע, וברגע אין מה לעשות, זה הבית שלו. אז הנה, אז אני בטוח שהמון אנשים שרואים עכשיו או שומעים אותנו מרגישים אותו דבר. ואז אני רוצה דווקא מתוך חוסר האונים הזה, כן, כל השרשרת החוסר האונים הביוגרפית הזאת, לשאול שאלה פרקטית. מה אפשר לעשות בתוך זה? אני מנסה באמת להתרכז בעשייה שהיא תעשה טוב לאחרים, אבל תמלא את העולם באור באופן אחראי. כי אני באמת מאמינה אנרגיה טובה על פני אנרגיה איומה, בסופו של דבר ממגרת. אבל כן באחריות ולא בהכחשה או בהדחקה.
כי הנה אני נמצאת פה ואני מדברת איתך, והיום בערב אני הולכת להופיע. איך זה לחזור להופיע מול קהל? מוזר. שקונה כרטיסים? מוזר וקשה. לפני כמה חודשים יצא לי לעשות משהו עם שלמה ארצי. הייתי בטוח שהוא יבטל, ובספרייה הלאומית נקבע הרבה לפני המלחמה, שיחה, והוא לא ביטל. והיה מדהים. והוא אמר לי, תשמע, אני הופעתי בהמון מלחמות, התחלתי בלהקה צבאית, אז כל החיים אני יודע מה זה, יש כל כמה שנים מלחמה ואני מופיע, אבל לחשוב שאני מופיע בשבעה, לחשוב שאני מופיע בהלוויה, והוא אמר את זה, והתחיל לבכות. וזה גמר אותי. אבל לא דבר שהוא אמר לי, שלמה ארצי, זה כל פעם לפחות ראיתי מחדש את הכוח של המוזיקה, ושיש לי תפקיד בקהילה, אפילו תפקיד הוא אמר, ולפעמים אתה כמו המקוננת, ולפעמים אתה כמו איזה קטע. המקוננת. ככה הוא אמר. כשהתבקשתי לשיר בשבעה של שגיא, את הבן זוג שלו, ביקש ממני לבוא לשיר את הבני בי. הבני בי זה שיר בעצם של יזהר כהן, שאני לקחתי והפכתי אותו לבלדה על מיתר אחד. כשהיינו ילדים, אהבנו בסודי סודות, אל מי היינו נחמדים, רק לדודים ולדודות. ומה שאני לא הבנתי, כאילו אני הבנתי כשהפכתי את השיר הזה, כי מאוד רציתי כאילו את כל מה שהרגשנו באמת לחשנו אז בשפת הבית, זה היה נשמע לי כמו כאילו שיר אהבה סודי. אז לחשתי אותו, הפשטתי אותו לגמרי ולחשתי אותו, ועבורם זה היה שיר יציאה מהארון שלהם. כי הם לחשו את האהבה שלהם ולא רצו ללחוש יותר. והוא אמר לי שהוא רוצה שאני אבוא ואני אשיר את זה כדי שלא נחש יותר. הייתי אמורה לבוא לשיר את זה בחופה שלהם. את יודעת, נורא התחבטנו בקשר לשם, את האורחת הראשונה שאנחנו מצלמים. כבוד גדול. אז תודה שבאת בפודקאסט, ונורא התחבטנו, אבישי ואני, על שם. לא הצלחנו למצוא שם, ואני מבין עכשיו הרבה יותר למה, כי אתה נורא רוצה שהיא תהיה איזושהי אופטימיות בשם, אבל אתה גם רוצה להיות מחובר למציאות, אז קראנו לו האור בקצה. כמו שיר של אריק איינשטיין. את רואה איזשהו אור בקצה? האור זה האנשים עצמם. כשאתה הולך מהמקרו למיקרו, אז אתה רואה כל כך הרבה אור, וכל כך הרבה יופי. אנחנו פותחים את הטלוויזיה ויש עלתה מוחלטת. נכון. עדיף מסך שחור. ואז אני יורדת למטה לקנות קפה. ומישהו אדיב אליך, ומישהו עושה עבורך מעשה טוב ללא בקשת תמורה. ואז אתה ממשיך ללכת ורואה נגן רחוב. ואתה ממשיך ללכת ורואה אסופה של אנשים מתכנסת לאיסוף של סלי מזון. ואתה רואה טוב. יש שיר של הבינויים שנקרא 5 הצעות לפתרון הסכסוך. יש שם שורה, הרי מה זאת ציונות אם לא לעזוב מקום רקוב, לבנות הכל מההתחלה. יכול להיות כל כך יפה לבנות הכל מההתחלה. הייתי אומרת לעזוב מקום רקוב, אבל לבנות מההתחלה. אמן. נטע, תודה רבה. זה מרגיש כמו התחלה, אבל זה נגמר. יאו, היה לי מה זה כיף. היה לי כיף ברמות. פרקים נוספים של האור בקצה מחכים לכם באתר בית אביחי ובכל יישומוני ההסקטים. תודה לאבישי חורי על העריכה, לשיר שרוני על ניהול ההפקה, ליעל עובדיה על התחקיר,
לניר לייסט על עיצוב הפסקול והעריכה הטכנית, ולסניר קציר על צילום הוידאו. תודה גם לאייל לויט ולדוקטור דיוויד רוזנסון מבית אביחי. נטע, את מהממת, נשמח לבוא לרקוד מתישהו אמן. בתוך יוניקורן ענק או בועה של מסטיק. אמן. אמן.